כל מה שאדם קשה לו בניסיון, שפשעת הניסיון אין אדם בדעתו בשלימות, שהוא לא יודע מה האמת, האם הוא עושה טוב, אולי הוא טועה בדרך, הוא לא יודע באמת איך ללכת בעבודת השם, הוא לא יודע. כל אחד עובר ניסיונות בחיים, ולהחזיק בניסיונות כדי אמונה, לזכות תמיד כל דבר, לך לבורא עולם, דבר איתו, תספר לו, תתעץ איתו, תתענה לפניו, תשתף אותו בצער שלך. בורא עולם, יש לי כזה וכזה צער, תרחם עליי, תשתף אותו בצער שלך, תשתף אותו, תחזור אליו. אין לך, אתה יהודי. כל מה שאדם קשה לו בניסיון, הוא צריך להתפלל, בקש, הכל לטובה. יודע בקשה והחיפוש, בונה כלי שלם. הכל לטובה. מטרת הניסיונות להרים את הבן אדם, זה בשביל לנסות אותו, להרים אותו. אל תתבלבל, תחזק באמונה, הכל לטובה.